איך קרה שבחור דתי מהתנחלות, קצין קרבי בסיירת, שחזר בשאלה, עשה מהפך עצום בחייו, שהפך אותו לכוכב עולה, עם רשימת תפקידים ארוכה ארוכה, רגע אחרי שהוא נכנס לביזנס? איך זה קורה? ואם כל זה לא מספיק, אז גם יש לו זוגיות מסקרנת עם אשת החדשות אדווה דדון. אז היינו חייבים להבין מי זה ידין גלמן. עמית שטו יצאה להכיר אותו וחזרה עם הסיפור המלא וגם קצת מאוהבת. הוא עדיין יכול להצטלם בנחת ברחוב בלי שאף אחד יבקש סלפי, או להחליף בגדים באמצע הרחוב בלי למשוך יותר מדי תשומת לב. אבל אם הכל ימשיך להמריא כמתוכנן, ממש בקרוב זה עומד להשתנות. וואלה, איזה לוק מגניב. ידין גלמן, נעים מאוד, מתחיל להיות הפרצוף הזה שראיתם כבר באיזה סדרה או סרט, אבל אתם לא לגמרי מחברים עדיין לשם. זה פלוס זוגיות מעניינת שכובשת את המדורים, והכל קרה לו כמעט במקרה. גלמן בן ה-29 נולד וגדל בבית דתי-לאומי בירושלים. הוא למד בישיבה תיכונית בהתנחלות אפרת, ואז התגייס והתנדב לסיירת מטכ"ל. הייתי בכלל חייל, קצין בצבא במשך 7 שנים. הייתי במטכ"ל, אפשר לפרט יותר מדי, והייתי שם קצין 7 שנים, קצין לוחם. הייתי בקו 6 שנים בצבא, והציעו לי או לחתום 7 שנים עכשיו, או להשתחרר תוך שנה. ואני רגע הייתי צריך להחליט מה קורה עם כל החיים שלי. ביקשתי לצאת, לעשות קורס משחק פעם בשבוע, אישרו לי, והבנתי שאני מתאהב בדבר הזה, וזה מה שאני רוצה לעשות בחיים. חזרתי לבסיס, אמרתי להם תודה רבה. אל תקלו ראש במהפך. קצין, שהיה רגיל לשמור סודות ורגשות, פתאום צריך להוציא את הכל החוצה על הבמה. המעבר הזה, זה היה באמת הדבר הכי קשה שהייתי צריך לעשות. זה היה האתגר הכי גדול בין החיי סוד האלה, קרא לזה ככה, החיים הסודיים שבאמת לא מדברים על כלום וככה מחנכים אותך לא לדבר על כלום, ללעבור לשחקן שצריך להוציא את כל הרגש שלו החוצה. אבל הקצין, הלוחם, נשאר איתי עמוק בפנים, והאמת שאני מגלם על המסך מלא חיילים, אז עובד את עובדי. והוא לא חושש ממהפכים, החינוך הדתי שבו גדל סגר עליו, היציאה לחופשי אל העולם החילוני התבשלה אצלו 2 שנים והתנקזה למין רגע אחד שהרבה חוזרים בשאלה מדווחים שקרה להם, כמו סצנה שבמאי צועק לאקשן מהצד. חזרתי בשאלה בגיל 20, בצבא עשיתי את זה. זה גם היה רגע נורא דרמטי כזה, אני זוכר שישבתי לבד בחדר שלי, כל הצוות שכמעט היו חילונים, וסתכלתי על התיק שלי והטלפון שהיה בתיק, ואמרתי, אני מדליק, לא מדליק את הטלפון, יאללה, נו, אני מדליק, תופס את הטלפון, מדליק את הטלפון. והייתי בטוח שירד ברק מהשמיים וכאילו יגמור אותי במקום, ולא, ושרדתי והכל היה בסדר. עוד משהו? עוד לא השארת שהמכשיר חוזר אליי. קשה. תפקיד הפריצה שלו היה בסרט תמונת ניצחון של אבי נשר. הוא לוהק אליו ממש רגע אחרי שהתחיל את לימודי המשחק. בערך 2 חודשים לתוך הלימודים עמדתי בחצר, ומישהי נכנסה פשוט לתוך החצר, ואיך שהיא נכנסת פנימה היה בינינו איזה קשר מבט. ממש, ננעלו העיניים שלנו, ואני מסתכל עליה ומסתכלת עליי, והיא נכנסת למשרד של יורם, המנהל. ואני מסתכל על חבר שלי ואני אומר לו, תגיד מי זאת? הוא אומר לי, אסתר קלינג, המלהקת. יום אחרי זה כבר הייתי אצל אבי במשרד באודישן, תוך שבוע עשיתי 4 או 5 אודישנים, וכבר קיבלתי את התפקיד. זה מרגיש קצת כמו סיפור סינדרלה. כן, ממש, סיפור סינדרלה, רק בלשון זכר. מאז הוא הצטלם לעוד 2 סרטים שיצאו בקיץ, שיחק ב2 סדרות נוער ועוד 1 למבוגרים. מה, אתה זוכר אותך בתיק מערכת נגד טילים? הוא גויס להחליף את התפקיד הראשי על במת הבימה בהצגה את שאהבה נפשי, וכעת גם קסטרו סימנו אותו לדגמן את בגדי הגברים שלהם. עם כל הפריחה הזאת הגיע גם מהפך בחיים הרומנטיים שלו, זוגיות עם אשת החדשות אדווה דדון, גם זה לא תאמינו בזכות מי. אבי נשר ותום נשר, שהם מכירים גם אותי וגם את אדווה, הם בעצם עשו את החיבור, ותום כזה הכירה בינינו או הפגישה בינינו, ואני ישר הסתכלתי על אדווה ולא האמנתי מה עומד לי מול העיניים, ואמרתי לתום, תביא את המספר שלה. והייתי צריך קצת לרדוף אחריה, אבל בסוף הצליח לי. היא רודפת אחרי נוכלים, אתה רודף אחריה. יש כאן 83,000 שקלים שעקצת מרחל ואברהם. בוא תחזיר תשובות. היא רודפת אחרי הנוכלים, ואני מאחוריה הנוכלים ומאחוריה רודף אחרי שניהם בסוף. היא הייתה קשה להשגה? היא הייתה קשה להשגה, כן. אדווה דדון מבוגרת ממנו 5 שנים. היא הייתה נשואה לכתב חדשות 12 גלעד שלמור, ויש להם ילדה בת 3. כמה זמן אתם ביחד?
אני חושב, וואי, שרפת אותי עכשיו. אני יודע, 5 חודשים? כן. כלומר, ואתה אגיד סליחה, אנחנו... סליחה, 5.5. ספר לי על הדייט הראשון שלכם, יצאתם ישר החוצה? זה היה בבית? לא, יצאנו, היינו בבית. לא יצאנו החוצה, לקח לנו זמן לצאת החוצה. היינו בבית, נשאלתי לה... עשיתי פולנטה, כן, דג, עם חמת שקדים, מה קרה לה? שף, שחקן ושף. שחקן דוגמן ושף. קבלת את זה שעכשיו אתה גם דוגמן, ומתחילות איתך אולי. אל תקני. במתמטיקה של הביצה, אחד ועוד אחת זה תמיד יותר מ2. הזוגיות הזו הפכה את ידין לשם מוכר במדורים ולמטרה לצלמי הפפרצי, והוא ממש מקבל את כל החבילה באהבה. עשית כל כך הרבה דברים בשנה הזאת, ובסוף מכירים אותך כחבר של אדווד אדון. זה משהו שמפריע לך או שאתה סבבה עם זה? אני... קטע שאת שואלת את זה, כי אתמול אמרתי לה שהלוואי שעד היום האחרון שלי יגידו לי, הוא החבר של אדווד אדון. הלוואי, באמת. עם אישה כזאת, חבל לך בסביב. זה לך הכי רומנטי מכל הכתבה. תודה רבה. זהו, תיקנתי על 5 חודשים וזה, הנה. עמוד. כן, אני חייב להגיד על עמית, כתבתנו, שאני רואה אותה בכתבות. צריך לאסוף אותה מהרצפה שם בסוף לגמרי. את השלולית שנותרה ממנה.